הופה, אני רואה שחזרת. בטח, יש פה אחלה שירות, אז הבאתי חברים. קובי? קובי זוהר? זה אני, אבי. סחטן. בפעם האחרונה שראיתי אותך היית נציג מחירות. ומה קורה? אתה יודע, לומדים, עובדים. אתה? אתה יודע, לומדים. עובדים? סטודנט שלומד ביום באוניברסיטה אחרת, סביר שיוכל להתקדם רק בעבודות מזדמנות. סטודנט בדרבי יכול להתקדם בעבודות רציניות. יאללה, תן גם. המופע ארוך גלונה, קצת ריסון. נכון, לפעמים זה מבאס. רק בלי הודעות ב-SMS. נסו אם אפשר גם לגייס טיפונת של פרגון. Toda la vida me sentía insatisfecha con mi retirado. Por eso hace 2 semanas decidí hacer el cambio. Y ahora soy una persona nueva. Yo hablo español como una española de nacimiento. 1-800-800-809 פשוט תתחיל לדבר. 95, מלא. בכל המכוניות. בסקר דעת קהל שערך מכון גיאוקרטוגרפיה בעבור המבחן של המדינה, נמצא כי דור אלון, חברת הדלק הזולה והמשתלמת ביותר למילוי דלק.